פרשת ואירע ליום ראשון, פרק ו', פסוק ג'. ואירע אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. אחרי שמשה יצא למצרים לגאול את בני ישראל, ויודע מראש שפרעה עתיד לסרב. מה שאכן קרה כאשר הוא גירש את משה ואהרון, והכביד את העבודה על בני ישראל. שוטרי בני ישראל מוכיחים את משה ואהרון, שבגללם כביכול הם קיבלו תוקף עבודה קשה יותר מפרעה. והם דימו את זה כאילו נתת לפרעה חרב כדי להרוג אותנו. ואז משה רבינו פונה בתפילה, בקשה או דרישה מהקדוש ברוך הוא, למה הראות לעם הזה? למה זה שלחתני? הרי מאז שיצאתי בשליחות שלך רק נעשה רע יותר לעם ישראל, ולא הצלת אותם. ובעקבות הבקשה והדרישה ממשה רבינו, הקדוש ברוך הוא עונה לו, עכשיו תראה מה אני אעשה לפרעה. והתשובה של הקדוש ברוך הוא זה בפרשה שלנו, פרשת ואירע. הקדוש ברוך הוא מושיב למשה רבינו על הטענה שלו ואומר, אני הקדוש ברוך הוא, אני התגליתי אליך ואני אקיים את ההבטחה שלי. כמו שהתגליתי לאברהם, ליצחק וליעקב. ועכשיו הגילוי יהיה גדול יותר. אומר רש"י, וידבר אלוקים אל משה. בהתחלה כתוב וידבר, אחר כך כתוב בהמשך השני של הפסוק ויומר. יש כאן גם לשון דיבור וגם לשון אמירה. יודעים שדיבור זה קשה. אז זה מה שאומר רש"י, דיבר איתו משפט על שהקשה לדבר ולומר למה הראות על העם הזה. כלומר, כלפי הטענה של משה רבינו, אז הקדוש ברוך הוא דיבר קשות, גם אלוקים זה שם הדין, וידבר אלוקים אל משה. ויאמר אליו אני השם, שיותקבבק זה שם הרחמים, אז אומר רש"י, הנאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. וזה כנגד למה זה שלחתני, החלק השני של טענת משה. אומר רש"י, ולא לחינם שלחתיך. כי אם לקיים דבריי שדיברתי לאבות הראשונים, אולי יש לומר רמז גם הראשונים במעלה, כמו שנראה בהמשך. ויש כאן לשון שנאמר, אני השם, אני יקו"ק. על זה אומר רש"י, ובלשון הזה, מצינו שהוא נדרש בכמה מקומות. והמקור לזה, איפה הוא נדרש, נדרש בכ... בתורת כהנים. אז אומר רש"י, אני השם, נאמן להיפרע. כשהוא אומר, אצל עונש. לפעמים כתוב צמד המילים אני הוויה, כשהוא רוצה להעניש, היינו להיפרע, אולי זה רמז לפרעה. כגון, וחיללת את שם אלוקיך אני השם, זה כתוב בויקרא י"ט. עוד דבר, אומר רש"י, כשהוא אומר גם כן את צמד המילים אני השם, אצל קיום מצוות, כגון, ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם אני השם, זה גם כאן בויקרא כ"ב. אז גם כאן, מה הכוונה לאני השם? אז רש"י אומר, נאמן ליתן שכר. היינו למי ששומר את המצוות. אז רואים כאן גם מצד סור מרע, לגבי להיפרע, אז הוא אומר, אני השם, וגם לתת שכר כנגד ועשה טוב, הוא אומר גם כן, אני נאמן על זה, אני השם. ועל פי סוד שהמביה שבאמצע הוא גם לכאן, היינו דין גבורה, וגם לכאן חסד ועשה טוב. והנה הפירוש, שהשליחות של משה רבינו, שזה הרי בעצם תשובה על למה זה שלחתני, היא גם כדי להיפרע ממצרים, שזה כנגד סור מרע, וגם כדי לשלם שכר טוב לעם ישראל ולאבות הראשונים, אברהם, יצחק ויעקב, לקיים את ההבטחה שלהם. כך כתוב במשכיל לדוד. ממשיכה התורה, פסוק ג', וארע אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, התגליתי לאברהם, יצחק ויעקב, אבותינו, אבל לא גיליתי להם את כל שמי הגדול. אומר רש"י וארע, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, שנראיתי אל האבות. אז זה היה בכל שד י. כלומר, אומר רש"י, הבטחתי מבטחות, ובכולן אמרתי להם, אני כל שד י. כן, כמו שידוע, לאברהם נאמר, אני כל שכי, יתהלך לפני ויהיה תמים. ואותו הדבר נאמר ליצחק בבראשית כ"ו, וליעקב נאמר גם כן, כשהוא חזר מהבית של לבן, אני כל שכי, פרא וב, גוי וקהל גויים יהיה ממכה. כאן רואים שעיקר ההתגלות ללהבות היה בשי, בשם ש״ד י״. וממשיך רש״י, ושמי הוויה, י״כ״ו״ק, לא נודעתי להם. אז רש״י אומר, לא הודתי, אין כתיב כאן. כתוב לא נודעתי, לא, לא הודעתי. מה ההבדל בין נודעתי להודעתי? אם היה כתוב לא הודעתי, הכוונה שהאבות לא ידעו משם הוויה. אבל לא כתוב לא הודעתי, אלא כתוב לא נודעתי. אומר רש״י, אלא לא נודעתי, לא ניכרתי להם. הכוונה לא התגליתי לאבות בצורה נודעת, שהיו רואים ומכירים, במידת אמיתות שלי, אומר רש"י, שעליה, על מידת האמת של השם, נקרא שמי הוויה, י' כו"ק, שהכוונה נאמן לאמת דבריי. היינו שצריכה להיות בסופו של דבר התגלות שם י' כו"ק, וזה יהיה כשהקדוש ברוך הוא יעמת את דברו, הכוונה שיתגלה מה שהוא הבטיח להם. וזה לא היה בזמן האבות, אלא זה עכשיו הזמן לגלות את מה שהוא הבטיח לאבות. אומר רש"י הוא מסיים, שהרי הבטחתיים ולא קיימתי. כלומר, לא גיליתי עדיין את המידה הזאת שנקרא שמי שם י' כו"ק. היינו לאבות. אף על פי שלא הגיע הזמן בזמן האבות לקיים את, הש... את ההבטחה שלו, אבל עדיין האמיתות שלו שהוא נקרא בשם שם השם י״כו״ק. וכל ההבדל זה שלא ניכר לאבות, אבל עכשיו זה הזמן לקיים את הבטחתו. ואומרים חז"ל במדרש, מובא בלקח טוב, שלא נודעתי לאבות בכוח ליבת אש כמו שנודעתי לך, משה רבינו. וגם בזכות שמשה רבינו אמר, לקדוש ברוך הוא בסנה, בהתגלות הסנה, מה שמו, מה אומר עליהם? הקדוש ברוך הוא ענה לו, אהיה אשר אהיה, אני הוא שהייתי, אני הוא שעושה בעולמי, ואני הוא שאהיה בעולמות שבראתי. ואז גילה לו את שם השם, אמור לבני, לבני ישראל, הוויה אלוקי אבותיכם שלכה אני עליכם. ואומרים חז"ל ששם הוויה נגלה לאבות, אבל רק במראה ובחידות. אבל אל משה רבינו פה אל פה, כאשר ידבר איש אל רעהו. פסוק ד', וגם הקימותי את בריתי, איתם, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו ו. אומר רש"י, וגם הקימותי את בריתי וגומר, אז רש"י אומר, גם כשנראיתי להם בכל שד י, היינו רק בשם הזה, ולא בשם הוויה. היינו שזה לא מתבטל על ידי החטא, למרות שזה לא שם הוויה, שם האמת, אלא אומר רש"י, הצבתי והעמדתי וריתי ביני וביניהם. בגלל שהקדוש ברוך הוא קראת ברית, אז אפילו שזה רק בשם ש"ד י, ולא בשם הוויה, שהוא שם הימית, מידה אמיתית שלי, אז בזכות הברית, הוא בסופו של דבר יקיים את הבטחתו, יהיה מה שיהיה. ממשיך רש"י, לתת להם את ארץ קנען. אז רש"י מפרט איפה היה הברית, לאברהם. בפרשת מילה נאמר אני כל שקי וגומר. ובהמשך כתוב והקמיתי את בריתי ביני וביניך. ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך. שזה הכוונה לארץ כנען, זה בבראשית י"ז. וזה היה לגבי אברהם. וכן אומר רש"י ליצחק. איפה נאמר הברית לגבי הארץ? כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקמיתי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם, זה בבראשית כ"ו. ובגלל שלאברהם נאמר שם דלת יוד, אז זה גם כן כמו שהוא נסמך לגבי כאשר נשבעתי לאברהם, אז גם זה הולך על הבטחת דלת יוד ליצחק. ממשיכה שבאותה השבוע שנשבעתי לאברהם בכל דלת יוד, אמרתי ליעקב, אותו הדבר, מפרט רש״י, אני כל שקי, פרה ובה וגומר. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם ליצחק, הולכה ננה, ולזרעך אחריך אתן את הארץ וגומר. אז הוא מסיים רש"י, הרי שנדרתי להם, הכוונה נשבעתי, ו... על, הש... על ידי הברית, ולא קיימתי, עדיין לא קיימתי. וכאן הקדוש ברוך הוא אומר, שמה שהוא הבטיח באופן של ברית, אז אני אקים את הברית איתם, שהבטחתי לתת את ארץ כנען. פסוק ה' וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור את בריתי. אומר רש"י, פסוק ה' וגם אני, כמו שהצבתי והעמדתי הברית, כמו שדובר בפסוק הקודם, יש עליי לקיים גם את הברית הזאת. לפיכך, שמעתי את נעקת בני ישראל הנועקים, אז הכוונה לצועקים, מתוך צער. והנחה. על הם נוהקים? אשר מצרים מעבידים אותם. ואזכור, על ידי זה, פתאום הקדוש ברוך הוא התגלה זיכרונו, אותו הברית שנוגע לגאולת מצרים. כי בברית בין הבתרים אמרתי, לא, היינו לאברהם, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי. הכוונה, מי זה הגוי אשר יעבודו? זה הכוונה למצרים, לעם המצרי. שהוא שיעבד את, את בני ישראל, אז לכן זה כחלק מקיום השבועה והברית בין הקדוש ברוך הוא לאברהם, ואחר כך ליצחק ויעקב, אז חלק מקיום השבועה זה לשפוט ולהיפרע ממצרים. וזה בעצם גם אומר הרבי תשובה ללמה רעות על העם הזה. היינו כאן הקדוש ברוך הוא אומר בעצם השעבוד של מצרים היה חלק בעצם מהבטחת הקדוש ברוך הוא, כי השעבוד הוא בעצם זיכך את עם ישראל ועשה אותו כלי מוכן לקבל את הגילוי של מתן תורה אחר כך. שזה בעצם המטרה של הירידה למצרים והיציאה ממצרים. בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוקים על ההר הזה. פסוק ו' לכן אמור לבני ישראל אני אדוני והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, עכשיו תמר את מה שאני אומר לך לבני ישראל. אני הקדוש ברוך הוא, ואני אקיים את ההבטחה שלי. אני אוציא אתכם מהעבודה שהיה לכם, מהשעבוד של המצרים אצל העם המצרי. אני אציל אתכם מהעבודה הקשה שלכם. אני אגאל אתכם. כי יש לי כוח גדול, ועם ישראל יראה את המכות שאני אתן לעם המצרי. חז"ל אומרים במדרש, לקח טוב, לכן אמור לבני ישראל זו השבועה. שנאמר, ולכן השבעתי, היינו לאברהם, יצחק ויעקב. ואומרים כאן שארבע לשונות הגאולה שמוזכרים זה כנגד ארבע זכויות שהיו בידם של עם ישראל, שלא שינו את לשונם ולא החליפו את לבושם, סמלותם, ולא גילו את סודם. ולא ביטלו ברית מילה? אומר רש"י, לכן, הכוונה, מכיוון שישנה הבטחה הזאתי, על פי אותה שבועה, אומר רש"י, שזה הולך גם על הברית, לאברהם, יצחק ויעקב, אז, אומר רש"י, אמור לבני ישראל, אני השם, י"ק, הנאמן בהבטחתי, והוצאתי אתכם, אומר רש"י, כי כן הבטחתי, הבטחתי לאברהם. בברית בין הבתרים, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, זה חלק מההבטחה. ומה זה שכתוב סבלות מצרים? הכוונה, טורח המסע של מצרים. פסוק ז' ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם, לאלוהים, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תמשיך ותאמר לבני ישראל שהם יצאו ממצרים, אני אעשה אותם לעם האישי שלי, אני אהיה האלוקים האישי שלהם. ואז הם ידעו שאני השם, שהוצאתי אותם, ויהיה להם הכרה והרגשה בשם השם. אומרים חז"ל במדרש, שזה שאומר הכתוב, עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו, זה בישעיה מ"ג. פסוק ח', והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה אני אדוני. הקדוש ברוך אומר לו, משה תמשיך ותאמר לבני ישראל שאני אביא אותם אל הארץ שהבטחתי לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לזרעו, ואני, ואני אתן לכם אותה שהיא תהיה לכם לנחלה, ואני מבטיח לכם את זה בשם השם. רש"י אומר, נשאתי את ידי, מה זה נשיאת יד? אז רש"י אומר, זה לשון של שבועה, כמו בלשונו של רש"י, הרימותיה להישבע בכסאי. למה כיסא שייך לשמיים, כמו שכתוב בישע יאסלם מחווה, ושמיים כסאי. לכן כתוב, הרימותיה להישבע בכסאי. וגם ניתן לומר שכיסא, זה שייך לכבוד המלכות של הקדוש ברוך הוא. כאילו נשבע הקדוש ברוך הוא בעצם המלכות שלו. זה על פי גור אריה. פסוק ט', וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. למרות שמשה רבנו בישר את הבשורה הטובה הזאת לבני ישראל, הם התקשו לקבל אותה, כי הם היו כבר עמוסים מעבודה קשה ומצער. רש"י אומר, פסוק ט', ולא שמעו אל משה, לא קיבלו תנחומין אומר רש"י, זה לא שהאוזן הגשמית לא שמעה, היא שמעה, אבל לא יכלו לקבל את זה. אומר רש"י, מקוצר רוח, כל מי שהוא מיצר, רוחו ונשימתו כצרה, ואינו יכול להעריך בנשמתו, בנשימתו. עכשיו רש"י חוזר לראש הפרשה, והוא מציין מקור לפירוש שלו, ש... הקדוש ברוך הוא מזכיר פה את שם י״ו״ק, שזה שם האמת, שם הנאמנות לקיים את דברו. אומר רש"י, קרוב לעניין זה שמעתי בפרשה זו מרבי ברוך ברבי אליעזר. מציין פה את שמות בעלי המאמר. והביא לי ראייה ממקרא זה, כתוב כאן, לכן הנני מודיעם, בפעם הזאת הודיעם את ידי ואת גבורתי וידעו כי שמי השם, זה כתוב בירמיה ט"ז. שזה בעצם נבואה דווקא פורענות לישראל לגבי העונשים שיכולים לבוא אליהם. וזה בעצם יביא אותם להכרה בשם י״וּק. אז רש"י אומר, מכאן, לימדנו כשהקדוש ברוך הוא מאמן את דבריו, כוונה שהם נאמנים ואמיתיים, אפילו לפורענות לעם ישראל, מודיע ששמו ה״י״וּק. הש... וכל שכן, לגבי כאן, האמנה לטובה. זה קל וחומר שזה לגבי טובתם של עם ישראל. אז הוא מודיע ששמו נאמן. רש"י מוסיף, ורבותינו דרשו, דרשו את כל הפסוקים האלו עד עכשיו, לעניין של מעלה. הכוונה, שזה מתייחס לתשובה לגבי הטענה של משה רבינו כלפי הקדוש ברוך הוא. למה אותה? אז אומר רש"י, שאמר משה, למה אותה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על דעבדין ולא משתכחין. אני מצטער על אלו שכבר עבדו והם לא קיימים, משתכחין, קיימין. עכשיו אני רואה, יש לי להתאונן, הכוונה להתאבל על מיתת האבות. למה? אומר רש"י, הרבה פעמים נגלתי עליהם בכאל שקאי, ש"י, ולא אמרו לי מה שמך, כמו שאתה שאלת אותי בסנה. ואילו אתה, מיד שהתגליתי אליך, אמרת שמו, מה אומר עליהם, וגם הקים אותי. הכוונה אה, לארץ שבה הם גרו. היינו בישראל, אז, אז, אז רואים שהם לא באו וטענו טענות כלפי הקדוש ברוך הוא, מפרט רש"י. כשביקש אברהם לקבור את שרה, לא מצא קרקע, כוונה קבר, עד שקנה בדמים מרובים. וכן ביצחק. ערערו עליו אותם הפלישתים, על הבערות אשר חפר. הם אמרו, המים שייכים לנו. וכן ביעקב, גם לא היה ניסיון בנוגע לארץ הקודש. כתוב, ויקן כן את חלקת השדה, במאה כסיתה. זה בבראשית ל"ג. אז שוב, יעקב, למרות ההבטחה, נאלץ לקנות את הקרקע כדי לנטוע אוהלו. אז רש"י אומר ש, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, ואם כל הניסיונות האלו לא ערערו אחר מידותיי. לא התלוננו, ואתה אמרת למה הראות על העם הזה? אז רש"י אומר, ואין המדרש מתיישב אחר המקרא, מפני כמה דברים, אחת, זה לא מסתדר עם הדקדוק, אחת, שלא נאמר ושמי השם לא שאלו לי. אז, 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 אז רש"י אומר, שלא כתוב, הם לא שאלו מה שם השם. כי בעצם המדרש בא וטוען, הרי משה רבינו שאל מה שם השם, למה, אז, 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 אז אמורים, הוא שמי השם, לא נודעתי להם, זה מובן, אבל בעצם משה רבינו טען למה הראות על העם הזה, בפשט המקרא, וזה התשובה על פשט הטענה של משה רבינו למה הראות, אז זה לא מסתדר עם, עם הדקדוק של פשט המקרא. אז רש"י אומר, ואם תאמר, שבכל זאת תנסה ליישב את, דרישי רבות, את, את הדרוש של רבותינו, זיכרונם לברכה, לא הודיעם שכך שמו, כי הם לא שאלו מה שמו. אז רש"י אומר, לא אי אפשר לפרש ככה, כי הרי תחילה, כשנגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם, זה ברית בין הבתרים, נאמר, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים, כתוב, אני השם, י"ק. ועוד, היעך, השמיכה נמשכת בדברים שהוא סומך לכאן. כי אחר כך יש עוד פסוקים שהם מתחילים בו"ב החיבור, שהם סמוכים, וכהמשך אחד ומהלך אחד לכל הפרשה מתחילתה. כמו השרה שמפרט, וגם אני שמעתי וגומר, לכן אמור לבני ישראל, לכך אני אומר, התיישב המקרא על פשוטו, דבר דבור על אופניו, והדרשה תידרש. אף על פי שזה לא מסתדר עם המהלך הפשוט של הפרשה. שנאמר בירמיה כ"ג, הלא חוד דברי כאש, נאום השם, וכפטיש יפוצץ סלע. הנביא אומר לעם ישראל, תדעו, יש נבואת שקר ונבואת אמת. ונביאי האמת, הדברים שלהם בוערים כמו אש. כמו בלשון ציורית, הפטיש שמפוצץ את הסלע. ואז חז"ל אומרים על זה, מתחלק, היינו הסלע, לכמה ניצוצות, חלקים, ניתזים, מהסלע. אותו דבר דברי תורה. מקרא אחד בוקע לכמה טעמים ועניינים וכולם אמת לאמיתו. פסוק י', וידבר אדוני אל משה לאמור, י"א, בוא דבר אל פרעה, מלך מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו, י"ב, וידבר משה לפני אדוני לאמור, הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני הרע שפתיים. רש"י אומר, ערן שפתיים, אטום שפתיים, וכן כל לשון ערלה, או ערלה, אני אומר שהוא אטום, אטום הכוונה לסתום. ערלה אוזנם, זה מירמיה ו, אטומה משמוע, הכוונה. וכן מה שכתוב, ערלי לב, גם כאן בירמיה פרק ט'. ראיה שנייה לגבי הלב, לא רק לגבי האוזן. על דרך שעם ישראל לא יכל לקבל מקוצר רוח. כמו שרש"י מפרש, אטומים מהווין את התוכחה. ש תה גם אתה והערל, עוד אה, ראיה שלישית לגבי ערל שזה אטום מחבקו. שמה הכוונה? והאטם משכרות על ידי השתייה של כוס הקללה. זה נבואת זעם על נבוכדנצר. שהגיד אטום, זה לשון אה, אותו דבר ערלת בשר, שלגבי מילה, שהגיד אטום הוא מחוסבה. וערלתם עורלתו את פריו. שזה מבקרה י"ט. הכוונה עשו לו אוטם וכיסוי לפרי. איסור שיבדיל בפני אכילתו. שלוש שנים יהיה לכם ערלים. אפשר לראות את הפרי, אבל הוא אסור באכילה. אטום ומכוסה ומובדל מלאוכלו, אומר רש"י. ומה שאומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, ואיך ישמעני פרעה, אז רש"י אומר, זה אחד מעשרה קל וחומר שבתורה. פסוק י"ג, אחרון להיום, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון ויצוום אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד לאהרון שאתם ביחד תלכו בשליחותי. לדבר אל עם ישראל ולפרעה כדי להוציא אותם מארץ מצרים. אומר הש"וידבר השם אל משה ואל אהרון, לפי שאמר משה ואני הערל שפתיים, צירף לו הקדוש ברוך הוא את אהרון להיות לו לפה ולמליט. ומה זה ויצוום אל בני ישראל, להוציא אותם, את בני ישראל מארץ מצרים? כתוב בלשון ויצוום, אבל איזה ציווי מדובר כאן? אז אומר רש"י, ציבם עליהם להנהיגם בנחת ולסבול אותם. הכוונה זה על דרך ההתנהגות עם עם ישראל. צריך להנהיג אותם בנחת ולסבול אותם, לא להקפיד עליהם. ואומר רש"י, ואל פרעה מלך מצרים, אותו דבר כמו שהוא ציווה את משה ואהרון על עם ישראל, כך ציבם גם על פרעה, עליו. מה הכוונה? על אודותיו. לחלוק לו כבוד בדבריהם, לכבד אותו מצד מלכותה דהרעה. וזה רש"י אומר, זהו מדרשו. ולפי פשוטו, שזה מובא אחרי המדרש, ציוון על דבר ישראל ועל שליחותו אל פרעה. הכוונה היא ליציאת מצרים. ודבר הציווי מהו, מה זה הציווי? מפורש בפרשה השנייה. אנחנו נראה. לאחר סדר היחס של משפחות בני ישראל. ומה זה ייחוס המשפחות? מה זה קשור לכאן, בנוגע לציווי? אז אומר רש"י אלא מתוך שהזכיר משה ואהרון, הפסיק העניין בפרשה מיוחדת לפני עצמה, אלה ראשי בית אבותם ללמדנו האח נולדו משה ואהרון, ובמי נתייחסו? ואחר מכן, אז התורה חוזרת לפרש מה פרטי השליחות של משה ואהרון אל, אה, אה, בנוגע ליציאת מצרים.